המשחק ושרוצים לקנות את המשחק. יזמות נאה. בגיל 14 אני עוד לא ידעתי לכתוב. היא מנכלית כבר. התרשמתי. כן. שים לב, היום 48 שנים לאיחוד ירושלים, יום ירושלים, יום חגיגי, ותראה מה קורה ביום ירושלים. התמונה הזאת של השחקנית דניאל גל, תמונה מההצגה דוד וניה. כבר הראית לנו. נכון, לקידום קמפיין מחירת המינויים של תיאטרון החאן בירושלים. וכמיטב המסורת, ביום ירושלים משחיתים את התמונה הזאת היום, כ-20 שלטים וכרזות של תיאטרון החאן של התמונה הזאת. אפשר לחשוב איזה תמונה פרובוקטיבית. צנועה לחלוטין, ומשחיתים אותם ביום ירושלים, אלמונים, וזה פעם רביעית שמשחיתים במשך 4 השנים האחרונות, פעם רביעית שמשחיתים תמונה של אישה של תיאטרון ירושלים, של תיאטרון החאן, ותיאטרון החאן מסרב להיכנע לדרישה לא רשמית שאומרת אל תפרסמו נשים על כרזות, עיריית ירושלים תממן את השלטים החדשים, וזה קרה בירושלים. בוא נקפוץ לנטלי פורטמן בפסטיבל כאן אתמול. כל העיניים התרבותיות לפחות